בהמשך לכל מה שסיפרתי על שבב הסוסיתא שהשתילו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016 ומאז מענים אותי 6.5 שנים, 7 ימים בשבוע, 24 שעות עם זמזומים בתוך המוח, כולל בזמן שאני יושן, אני לא חולם אף חלום ותמיד גם מהירים אותי עם הזמזומים, כבר אין לי כוח לחזור על כל הדברים שוב ושוב, למרות שזה חשוב כדי שדבר לא יוצא מהקשרו במקרה ומישהו יראה רק סרטון אחד. בכל מקרה, השעה 9:31, לא מאפשרים לי לישון, עושים לי זמזומים במוח, לא מאפשרים לי לישון, אני צריך כאילו לחכות עד שנהיה ממש הפוך מהעייפות, ואז אני ארדם. עכשיו ניסיתי כמה פעמים להירדם, גם עם הזמזום הזה ניסיתי להירדם, זה בלתי אפשרי, זה ככה בתוך המוח, קשה מאוד להירדם ככה, אז ניסיתי ואני לא מצליח, אז כאילו אני צריך להישאר ער עד שאני ממש הפוך מהעייפות, לא יודע מתי בבוקר או לא יודע מתי זה יקרה, ואז אני יכול לישון, למרות שאני רוצה ללכת לישון עכשיו, ואני מרגיש עייפות, גם שהתעוררתי, התעוררתי עייף, ובמצב של עייפות התפקוד מאוד נפגע, וקשה לעשות איזה דברים טובים, אז אני צריך להיות סתם, סתם בניגוד לרצוני, להתעסק במחשב, להתעסק בטלפון, להסתכל על סרטונים בטיק טוק או ביוטיוב, בזמן שאני רוצה לישון. לא מעניין אותי כדורגל ולא שום דבר אחר, דברים כאלה, וגם כן במצב שאני במצב של עייפות אז אני רוצה לישון, לא רוצה לעשות שום דבר אחר, בכל זאת. אז כאילו לא מאפשרים לי לישון, אז אני צריך לעשות כל מיני דברים אחרים, סתם בשביל להעביר את הזמן עד שאני אשפך מהעייפות ואני אוכל להירדם סוף כל סוף. בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שעשו לי, וכל שאר הדברים. השעה 9:34, יום שישי 16 בדצמבר 2022. עדיין אני מנסה, למרות כל המצב וכל הדברים אני מנסה, בעיקר בגלל המשפחה שלי אני מנסה את זה, לחשוב עליהם דברים טובים. כי המשפחה שלי כולם אוהבים את המדינה. אני גם תמיד הייתי אוהב אותה, עד שעשו לי את הניתוח מוח הזה בכפייה. אז קשה לי להפנות עורף. לכל המשפחה שלי, הם מאוד יקרים לי, האחים שלי, אמא שלי, אבא שלי, אני לא יכול להפנות להם עורף. אז לכן, בגלל המשפחה, אז אני מנסה לחשוב על אלה שעשו לי את הניתוח מוח בכפייה, אז אני מנסה לחשוב עליהם דברים טובים ולא רעים, כאילו שהם עשו את זה בתוך מטרות אציליות, שאוטוטו הם יסיימו, שזה למען המדינה, כל מיני קשקושים, אני מנסה לעשות לעצמי פסיכולוגיה כדי לחשוב עליהם דברים טובים, וזה קשה מאוד עם כל העינויים האלה וכל הדברים האלה, מאוד קשה לחשוב דברים טובים בהמשך לכל מה שסיפרתי.